رب الأمم. ואתה קשי הפרידה, העצב רב וגדול, ואין לו מזור. דעו בני ובנות המשפחה, כי מוני ודמותו יוסיפו ללוות אותנו גם לעתיד. ואנו נוסיף לחבק אתכם ולהיות לכם למשענת. יהי זכרו של תת-אלוף מוניר עמאר ברוך. خيرا واجزل لكم العطاء المشيعون الكرام راحه منا لحضراتكم نامل اخذ الخاطر مقابله بعد رفع الجنازه.